שלום. שלום. אנחנו באנו לאסתי. שלום. שלום. ברוכה הבאה. שלום למשפחת פול יעקב. שלום. נעים מאוד, אני אסתי גולדברג. בואי, בבקשה. אנחנו יותר מ-60 שנה כאן. יש לנו פעילויות מאוד נרחבות של חברה ותרבות, שזה כולל הרצאות ומוזיקה. את אוהבת מוזיקה? כן. זה הבית של המוזיקה. יפה. יש לנו מרכז טיפוח. המון חוגים. הדיירים באו בבקשה למנהל שלנו להקים מגרש פטנק. יש לנו היום 3 קבוצות מתחרות בטורנירים. את אומרת. אבל לא רק פטנק, יש כאן המון המון פעילויות. את לא צריכה שום דבר, וכמובן רק אם את רוצה. הבנים שלי כנראה חושבים שאני כבר זקוקה ללכת לאיפה שכל הזקנים מחרבנים בחיתולים. אני לא רוצה להיכנס לבית שיש בו זקנים ממני. אני יכולה להראות לך אדם בן 90 שהוא מתפקד הרבה יותר צעיר מאדם בן 70. אמנם היא בת 70, אבל היא מתפקדת כמו בת 100. היא לא הולכת, היא לא זזה אם לא עוזרים לה. היא כמו סחבה. היום איתמר אומר לי, הזקנה היא ריקבון. ברור, היא רקובה. כבר עושים ממני יותר ממה שאני. די. עכשיו אנחנו חגגנו פה יום הולדת לאדם, שכשהוא נכנס הנה, הוא לא רצה לצאת מהמיטה. האדם הזה היום מצא אפילו את יהודו, מצא חברה, והוא פשוט עם חיוך על הפנים. אולי איתמר צודק, ואולי כן, צריך לחשוב על כזה מקום, ולא תהיה ברירה.